שבת שלום, חודש טוב, ושיהיה ניסן הגאולה יאיר באור גדול לכל נשמות ישראל, ונזכה לביאת הגואל במהרה בימינו אמן. אמן ואמן, חזק וברוך, תודה לרב, וברכה כפליים, שנזכה באמת לראות בתשועת ישראל ובגאולתו. אנחנו כבר ברשות הרב, אנחנו נפנה לשאלה הראשונה, יש לנו מאזינה מהדרום. שלום לך, גברת דבורה. שלום וברכה, כבוד הרב. שלום, שבת שלום. שבת שלום, ברוך חודש טוב, פרש למה, כבוד הרב. אמן. שאלה, אם מותר בית הלכה להשתתף בכנסי עיון, שזה בהפרדה, וזה פעם מרצים, פעם מרצות, זה לענייני פרנסה ובריאות, כדי לשמוע ממש בענייני בריאות, וזה בהפרדה כמובן. אני לא הבנתי מי היוזם של הכנס, מה קורה בכנס, מה מתרחש בכנס. יש גם מרצות, כנראה שהמרצות מרצות גם לגברים. הדברים לא ברורים. אם זה נשמע כך, זה בהחלט, לפי ההלכה, יש בעיה חמורה מאוד. וגם אם אין תערובת באולם עצמו, אז במסדרונות, במעברים, בכניסה, בהחלט צריך להקפיד על זה, בפרט היום שהלבוש הוא לא הכי הכי צנוע ולא לפי ההלכה, אני מדגיש לא לפי ההלכה, אז בהחלט צריך להיזהר מכל מיני אירועים שכאלה, ומי ששומר הלכה ידיר את רגליו ממקומות כאלה. תודה. תודה רבה לשואלת, ואנחנו עם שאלה שנייה בתוכניתנו. שלום לך, שלמה ממגדל העמק. שלום הרב, חודש טוב הרב. שלום, שבת שלום. רציתי לשאול הרב, מה הטעם שאסור לאישה להיכנס לבית הגברות? זה מפורש גם בזוהר, מפורש גם בגמרא, בתלמוד. אמנם התלמוד מתייחס לשעת הלוויה, שזה חמור מאוד, אבל אין בידינו היום למנוע את הנשים, הן לא שומעות בקולנו, מה לעשות. אבל הזוהר אומר שכל הצרות שיש, גם הגמרא בפירוש אומרת, שאותו מלאך מנפנף בחרבו מול הנשים, והוא הולך לפני הנשים בהולכם לפני המת, ואז מי שפוגש אותו במצב מאוד לא טוב, והגמרא עד כדי כך שואלת, מה יעשה אדם שנפגש איתו שהוא רואה נשים פתאום בשעת הלוויה? הגמרא אומרת, יאמר פסוק, יגער אדוני בך השטן, ויגער בך אדוני הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. זאת אומרת, האדם שנשאר בחיים במצב כזה הוא עוד מוצל מאש. עכשיו, הזוהר החמיר בזה מאוד, והסביר שכיוון שהאישה היא שאכלה מעץ הדת והכילה את אדם הראשון, והחווה גרמה לא עלינו בעולם מה שגרמה, אז בשעה שהוא צד איזה נפש, הוא רוקד והוא חוגג, ואז כשיש נשים, מי שפוגש נשים, אז הוא מנפנף את הרבו מול אותו אדם, ובטח לאותו אדם יש איזה אבון, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, והוא נרשם אצלו. וגם אם הוא לא נזוק באותה שעה, זה יכול לקחת כמה שנים עד שהוא פורע ממנו. לכן שומר נפשו יזהר מדברים כאלה. זה א', ב', גם בהלכה יש התייחסות לכך. אם זה הגאון מווילנה, כתב בפירוש שנשים לא תיכנס לבית הקברות, והוא כך הזהיר את אשתו ובנותיו. אם זה הגאון החיי האדם, ועוד גדולים בכל חכמי הקבלה, כמעט לא יוצא מן הכלל, בעיקר בזמנים מסוימים, אנשים אסור להם להיכנס לשם, וזה מאוד מאוד לא טוב, לא רק בשבילם, אלא בשביל כל האנשים מסביב. נוסף לזה, כך כתוב בספרי הקבלה, גם בספרי החסידות, פה עם ויכוח בין הקבלה לחסידות, יש נשמות של רשעים שמקיפות את בית העלמין מסביב, והם קבורים שם, כי בית העלמין
מצויים כל מיני אנשים, ציבור זה ראשי תיבות של צדיקים, בינונים ורשעים. אז יש גם רשעים שקבורים שם. ואותם רשעים, הגמרא אומרת, אפילו על פתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה. אז כשהם רואים נשים, הם אומרים, מי ייתן להם והם יחטאו עד כדי כך. אז האישה גורמת את זה לאותה נשמה, וזה יכול להזיק לה. בנוסף לכך, יש עוד דבר נוסף שהוא לא טוב, שמלאכי החבלה שממונים להקות את הרשעים, הם מקיפים את המקום שם, ואז הם יכולים להזיק לאותם נשים. כל זה מפורש בספרים, ואי אפשר להכחיש את המציאות הזאת, ולכן אנחנו תמיד ממליצים לנשים כמה שפחות ללכת לבית עלמין. ושומע לנו ישכון בטח ושענן מפחד רעה היא רצון. תודה. תודה רבה וישר כוח לכבוד הרב. ואנחנו עם מאזין מבאר שבע. שלום לך, שלמה. שבת קודש לכבוד הרב, לצוות באולפן, קודש טוב. ומבורך. רציתי לשאול כבוד הרב, אצלנו אחרי תפילת שחרית של שבת, לעתים יש עושים ניחום אבלים. האם זה נכון לעשות כך ביום שבת בבית הכנסת? יש, אני לא יכול לפסול את זה על הסף, אגיד לך למה. כיוון שכתוב בשולחן ערוך איך מנחמים אבלים בשבת, לא כדרך שמנחמים בחול. להבדיל, בחולה, מפורש בגמרא וגם בהלכה, שמתפלל על החולה או מברך אותו, לא יתפלל עליו ויברך אותו כדרך שמתפלל עליו בחול, אלא בשבת אומר שבת ימי לזרוק ופועתו קרובה לבוא. כך מובא בהלכה, בשולחן ערוך, שכשמנחם אבל בשבת, יאמר לו שבת היא מלנחם, ונחמתו קרובה לבוא. כלומר, אני הייתי רוצה להגיד לך דברי נחמה, אבל בהיות היום שבת, אז אני לא יכול, אסור לי. אז שבת היא מלנחם, אבל נחמתו קרובה לבוא. דבר נוסף, יש לנו המקור בפרקי דרבי אליעזר. רבי אליעזר הגדול כותב דבר מדהים, כמה זה חסר לנו בית המקדש, בפרט בימים אלה של ניסן, שמתחילים למשמש כבר הלילה להיכנס, והגעגועים של הקדוש ברוך הוא אלינו מתגברים, והוא רוצה לבנות את בית המקדש. אז כשהיה בית המקדש בנוי, היו שני שערים בהר הבית מיוחדים בשבת, שנפתחים בשבת, שער חתנים ושער אבלים. שער חתנים, כל מי שהתחתן באותו שבוע, בתוך אותם שבעה ימים, היה עובר שם ויושב שם, היה לו איזה קורסה יפה, איזה כיסא נאה, שעליו היה יושב החתן, וכל ישראל שהיו יוצאים, היו עוברים דרך שער החתנים, ואומרים לחתן, שמי ששיכן שמו בבית הזה, בבית המקדש, הוא ישכן שמו בביתך, שיהיה הבית שלך בית יציב, וקיים להרבה הרבה שנים ולכל החיים עם עושר בני חיי ומזונה. וכנגד זה היה גם שער אבלים ממול. ושער האבלים, כל מי שהיה אבל בתוך אותו שבוע, בתוך שבעה ימים, היה יושב שם, וכל ישראל היו עוברים ואומרים לו, מי ששיכן שמו בבית הזה, הוא ינחם אותו מאבלו. אז ראינו שיש, אבל הנחמה, שוב אני חוזר, צריכה להיות שונה מאשר בחול. יש רבים וטובים שנוהגים להישאר בבית בשבת ובאים עליהם להתפלל שם, ואז באמת שמסיימים את התפילה גם כן, אומרים להם שבת היא מלנחם ונחמתו קרובה לבוא. וגם מותר לומר שבת שלום לאבל בשבת, אף על פי שבחול אנחנו לא מזכירים, לא אומרים לו שלום, כי הוא אסור בשאלת שלום, אבל בשבת מזכירים שבת שלום, ומזכירים שבת היא מלנחם, והסיבה שאומרים שבת שלום כדי לא להראות אבלות בשבת, כי אין אבלות נוהגת בשבת בפרהסיה. בצנעה כן, אבל בפרהסיה לא. והקדוש ברוך הוא יגדור פרצותינו ופרצות עמו ישראל. אמן ואמן, אמן ואמן. תודה רבה לכבוד הרב. ואנחנו עם משה מהרצליה. שלום לך משה. שבת שלום כבוד הרב, חודש טוב. שבת שלום ומבורך. כבוד הרב, רציתי לדעת ש
יש איזה אומרים מנהג או לא יודע מי הקדום, שכל מערב ראש חודש ניסן עד ערב פסח אוספים 30 פרוטות עד הפסח ואז מוסרים את זה למאות חיטין. האם זה נכון הדבר? רק תרשה לי לומר לך, המקור הוא בדברי רבנו חיים פלאצ'י ובספרו מועד לכל חי, אבל הוא העתיק, הקדום יותר היה רבה של איזמיר המפורסם, רבנו אליהו הכהן האיתמרי, שאין מי שלא שמע עליו, בעל שבט מוסר, מדרש תלפיות, מדרש אליהו, ועוד למעלה מ-30 ספר הוא חיבר, גאון אדיר היה, והוא אחד מספריו זה מעשה הצדקה. יצא 3 חלקים של הספר הזה, והרבה עניינים של צדקה הוא כתב שם, ומנהגים שאין לנו את המקור רק אצלו, והוא המקור שבחודש ניסן, הן משום קורבנות הנשיאים, שמחר אנחנו נתחיל לקרוא בעזרת השם, אחר התפילה, הרי עלינו לשבח, אומרים, את קורבן הנשיא של נחשון בן עמינדב, זה היה הנשיא הראשון, וכך ממשיכים למשך 12 יום, ואחרי אמירת קורבנות הנשיאים, מפרישים מטבעות. ומה עושים בשבת? אז אפשר להפריש כבר מערב שבת, כמה זה 3 פרוטות כל יום. ואז זה יוצא בסוף ומשלים אותו עד ערב פסח ל-45 פרוטות, שזה גימטריה אדם, וגם שם מה? איזה סודות ושמות הקודש בכל העניינים האלה. אז זה המקור. עכשיו, לאו דווקא לתת את זה לקמחה דפסחא, אפשר קמחה דפסחא, אפשר לתת כבר היום, זה טוב לתת, כי ערב ראש חודש, ערב שבת, להפריש אפילו ולחלק אחרי שבת, כי העניים או אלה הנזקקים הם צריכים הוצאות לקראת החג הקרב ובא, והחג הפסח בהלכה מובא שזה ידוע שהוצאותיו מרובות צריך להוסיף. אבל את הכסף הזה באמת כתב רבי חיים פלאצ'י שביום י' ישלים את זה ל-45 מטבעות, אבל לא צריך לתת את זה כמטבעות. אפשר להמיר את זה לשטרות, לא חייבים לתת את אותם מטבעות. יש כאלה שמפחדים, חושבים שהמטבע הזו נהייתה קודש, והם נותנים אותה כמו שהיא לגבאי או לחכם, ומסכן, יש לו שם אוצר של מטבעות, הוא לא יודע מה לעשות איתם. וחבל, זה ללא שימוש אחר כך. אז לכן צריך לתת, אפשר לתת בצ'ק, להמחאה, אפשר לתת בכל צורה אחרת, כרטיס אשראי, בכל דרך אחרת, ויכול לתת את זה בערב פסח או אחרי ערב פסח, מתי שימצא ויפגוש את הגבאי או את הנזקק וייתן לו את אותה מעות. תודה. תודה רבה וישר כוח, חזק וברוך. אנחנו עם מאזין מרכסים, שלום לך אברהם. שלום, שבת שלום, חודש שלום, שבת שלום מבורך. שבת שלום הרב, תודה רבה. אבל רשות הרב, רציתי לשאול, במצב שיש לאדם או להתפלל מניין פועלים, ואין לו אפשרות אחר כך להתפלל בזמן, תפילה שהיא בזמנה, מנצח חמה והלאה, וזה מצב קבוע, כגון שהוא עובד בעבודה ואין אפשרות בעבודה, האם יעשה פועלים או שיעשה ביחידות? ואם יש אפשרות גם להתפלל ביחידות, מה יעשה? קודם כל, די ידידי, שלהתפלל ביחידות זה בכלל לא פשוט. בגמרא מפורשת על הפסוק, פנה על תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. חצי הפסוק מדבר במי שמתפלל יחיד, זה תפילת הערער, שמערערים עליה חס ושלום, ולא עלינו, ואילו ולא בזה את תפילתם, זה תפילת רבים. התפילת רבים מפורש בהלכה, וגם הרמ"א מפנו כתב על זה באורך, שגם אם יימצא שם אדם לא כשר או אנשים לא טובים, סוף סוף, כיוון שהם 10 מישראל, התפילה הזו עולה ועושה פעולות גדולות. עכשיו, רק תרשה לי להגיד לך קצת היסטוריה. אני זוכר את ירושלים לפני 50 שנה, שרבים וטובים היו מתפללים מניין פועלים. כי בירושלים, מי שמכיר את ירושלים, בעיקר המניינים הספרדים וגם האשכנזים, לא היה מצוי מניין שחרית אחרי 6 בבוקר. ובימי החורף זה היה באמת קטסטרופה. ורבים היו יוצאים לעבודה כבר מוקדם, ב-5:30 יוצאים לעבודה.
ורובם ככולם היו מתפללים מניין שלפני, זה היה נקרא מניין של תרח. לפני אברהם אבינו היה תרח. אז ככה היו קוראים למניין הזה. והיו כן מתפללים, ולהלכה, אמנם דעת מרן הרב עובדיה שזה דעבד, והוא בזמנו יצא חוצץ נגד המנהג הזה, אבל מה לעשות? יש כורח המציאות, יש רבים וטובים שצריכים לנסוע, וצריכים לצאת לדרך, ואסור לצאת לדרך בלי תפילה, וכמו שאמרת, אחר כך הוא לא ימצא מניין. מה יעשה? יתפלל ביחיד? הוא לא יוכל להתפלל, הוא יהיה עסוק. הוא אדם שנמצא בעבודה של חירום. עובדים של בתי רפואה וכדומה וצבא וביטחון, ובלי סוף יש היום, כן ירבו, השם ישמור אותם, רבים וטובים שעובדים בכל מיני מקומות עבודה, שהם חייבים להיות שם בזמן, והם צריכים להיות במשמרת. אז בוודאי שלא יוותרו על תפילה בציבור, אלא יתפללו מניין שלפני זמן הנץ, אבל יקפידו שזה יהיה בזמן אחרי עלות השחר יתחילו, וגם את זמן ציצית ותפילין שיהיה בשעה, יסתכלו בלוח מתי הגיע הזמן, ואז יניחו ציצית ותפילין. תודה. תודה, שבת שלום וחודש טוב. ואנחנו עם אסנת מביתר, שלום לגברת. שלום, כבוד הרב. שלום, שבת שלום. שבת שלום וברך. כבוד הרב, מתוך ההתייחסות למה שכבוד הרב ציטט לפני כשתי תוכניות, מתוך המשנה, השאלה שלי, למה המשנה כן מתירה ביטול של תפוח אורלה אחד כנגד 200 תפוחים כשרים, ולא מתירה באותו אופן לגבי חמץ ופסח ולגבי שאר האיסורים מן התורה? אז כך הגאון הרדב"ז שאל את השאלה הזאת, והביא אותו הרב חידה בהקדמה להגדה של פסח בשם שמחת הרגל, כתב הרב חידה. והוא כתב אחד הטעמים, הוא כתב כמה טעמים, אחד מהם דלה בדילה אין שמינה, זה דברי הגמרא, כלומר ביות החמץ הוא מצוי אצלנו כל השנה 24 שעות ביממה בכל ימות השנה, אז הוא מצוי, כיוון שהוא כל כך מצוי, החכמים החמירו בו מאוד מאוד והקפידו, ולכן גזרו לעשות בדיקת חמץ, ביאור חמץ, שריפת חמץ. ובגמרא בפסחים, הגמרא אומרת שהמץ בפסח במשהו. כלומר, אם יתערב בתוך הפסח, אני לא מדבר היום, היום אם יתערב חמץ עם כשר לפסח, אז בטל ב-60, כמו דין כל האיסורים, כמו בשר וחלב, כמו נבלות וטרפות, וכמו כל דבר, דבר איסור אחר, חוץ כמובן מה שהזכרתם, אורלה, או יש כמה דברים בודדים, שהם לא בטלים. אבל על פניו כולם בטלים ב-60, אבל בתוך הפסח, זאת אומרת, ולא רק בתוך הפסח, כבר מחצות היום של ערב פסח, הוא לא בטל, הוא אפילו במשהו. כלומר, אם ייפול טיפת חמץ לתוך קערה, או בוא נאמר לדוגמה סיר שעומד על האוכל שמתבשל בפסח או לערב פסח, ונפלה בתוכו חיטה, והחיטה הזו נבקעה, כלומר התפוצצה, נפתחה, ואז היא מחמצת מיד, אז היא אוסרת את כל הסיר. זו הסיבה שרבים וטובים היו נמנעים מלאכול אורז, כי בזמנם האורז היה הרבה מעורב עם חיטים או עם אחד מחמשת מיני דגן, ואז הייתה בעיה, כי ברגע שמבשלים את זה בפסח זה אוסר את הכל, ולכן בתוך הפסח זה אסור. אבל בסוף הרדב"ז, האמת שכתב אותם ולא ימנע מלומר אותו, הרדב"ז כותב בסוף שליבי אומר לי שהסיבה שהמץ הוא כל כך חמור מפני שהוא רומז ליצר הרע, כאן הוא הלך אחרי הזוהר הקדוש, שהזוהר הקדוש כתב, שאל רבי אלעזר את רבי שמעון אביו, מדוע אנחנו כל השנה מכבדים את החמץ ומנשקים את הלחם, ואילו בפסח הוא אסור ושורפים אותו, ואחרי פסח הוא טעם הוא נהיה מותר, איך זה יכול להיות? מה קורה פה? אז הסביר לו אביו,
שזה כמו חולה לא עלינו, ששבוע ימים הרופא גזר עליו להימנע מכל מאכל, רק מהמאכל של תרופה שהוא נתן לו מיוחדת במינה. כך אנחנו. כל השנה כולה אוכלים חמץ, והחמץ יש בו יצר הרע, אבל מה לעשות? זה חלק מהתיקון, כמו שאומרים במרכאות. אנחנו צריכים לאכול. אנחנו צריכים לאכול חמץ מיני דגן ולברך המוציא ולברך מזונות וברכת המזון, וזה תיקון גדול לנשמות ולעולמות. אבל בפסח אסור חמץ בפסח ומשהו, כיוון שאז זה יצר רע, וזה השבוע הזה שנתנה לנו התורה ונתן לנו במתנה הקדוש ברוך הוא להימנע ולהינזר מהחמץ אפילו בכל שהוא, ולכן הוא כל כך חמור. אז השם ישמור אותנו שלא ניכשל בחמץ בפסח ואפילו במשהו. תודה. תודה רבה, שבת שלום וחודש טוב. ואנחנו פונים למאזינה נוספת מאשקלון. שלום לך, דבורה. שלום, כבוד הרב. שלום וברכה. תהיה בריא ותהיה שנים רבות. אנחנו נהנים לכל שבוע, אנחנו שומעים אותך. יש לי שתי שאלות, כבוד הרב. הבת שלי ילדה אחרי 28 שנים, ילדה בת, וברוך השם ילדה לה עוד בת, ואחותה היא כמעט בגיל שלה, ביניהם שנה, היא קראה לעצמה בשם שילדה שילדה אותה. מה היא? היא קראה לה, נגיד הבת שלי שילדה, היא תינוקת, נכון? אז הבת שלי היותר גדולה ממנה קראה לעצמה גם נסיה. היא חלמה רחל ממנו. לא הבנתי, לעצמה או לילדה? לילדה, הבת שלי ילדה, נולד לה בת, והבת השנייה יותר קטנה ממנה, אחותה, היא הלכה ועשתה, יאיר קוראים לה ניצה, עכשיו היא קוראה לעצמה נסיה, אותו שם של הילדה שנולדה. פינתה את שמה לשם התינוקת. כן, בדיוק. עכשיו הבנתי טוב, תודה. אין בזה שום בעיה. להפך, זה סימן טוב, כי לפי כתוב בספרים שאם נולד ילד, אז למה לא מגלים את השם? אחד הטעמים כתוב בגלל שהוא עדיין ערל, ואני לא רוצה לקרוא לו בשמו ביותו עדיין ערל, עד שימולו אותו. טעם שני, שאז הנשמה באה והנשמה תלויה בשמו עצמו. אבל הטעם הנוסף שכתב הרב זוכר הברית, כותב שכיוון שמי שנמצא בשעת הברית וקראו בדיוק בשם שהוא קרוי בו, נמחלים לו כל אבונותיו אם הוא מהרהר תשובה באותה שעה. אותו דבר בבת. אם נולדת בת ואנחנו קוראים לה בת בשם, ויש מישהי במשפחה, אם זה דודה או גיסה, לא משנה מי, שקרויה באותו שם, היא צריכה לשמוח. יש כאלה טיפשים, פשוט סליחה על המילה טיפשים, אבל מחוסר הבנה חושבים שזה מסוכן, שזה לא טוב, ולהפך, וצריך כן לשמוח. אמנם כאן המקרה הוא הפוך, שהגברת היותר הבוגרת היא קראה לעצמה בשם הילדה, אין בכך כלום ולא צריך לחשוש. תברכו ושירבו שמחות בישראל. שבת שלום, חודש טוב, הרב. שבת שלום ומבורך, חודש מבורך. הרב, אם השנה יוצא פסח בשבת, אם אני יכול לקחת את הזרוע ולשים אותו באחרי זה בחמיל. מה לקחת? את הזרוע לקחת ולשים אותו בחמיל, ואחרי שנגמור את הליל הסדר. לא, אל תעשה את זה, כי יש בזה בעיה הלכתית. יש חילוקי דעות גדולים בפוסקים אם מותר לעשות את זה, אם יש בזה דרך בישול, מי החזקים בשל, או אם זה, יש בזה התמנה או כל דבר אחר. לכן למעשה לא כדאי לעשות. מה שאתה כן יכול לעשות זה ביום פסח, אם אתה רוצה לאכול, הרי בלילה אנחנו לא אוכלים אותו ולמחרת מותר לאכול, אז אפשר ליצוק עליו מים חמים או קצת מרק, ניצוק עליו, ואז יהיה יותר רך, רכרוכי,
ויהיה אפשר לאוכלו, או להשאיר אותו עד מוצאי החג הראשון, ואז להכניס אותו לתוך תפשיל. זה הדרך הטובה ביותר. תודה רבה, תודה רבה. כבוד הרב, שאלה שמתקבצת ומצטברת, מתבקשת גם כן, מחר א' ראש חודש ניסן, ברכת האילנות, איך לנהוג גם בשבת זו שהיא שבת, וגם שבת ראש חודש, שבת החודש, בעניין ברכת האילנות? מה פירוש, איך לנהוג, לא הבנתי. האם, שואל המאזין, האם לקיים, יש פה הערת שבת, הערת ראש חודש וברכת האילנות, יש מניעה או אין מניעה, איך לנהוג? לגבי מה? לגבי מה? ברכת האילנות, סליחה, אני הקדמתי. ברכת האילנות, אז ברכת האילנות זה פשוט. מבחינה הלכתית זה מותר. כבר רוב הפוסקים כתבו שאין חשש שמי כתוף. גם אין חשש שיוציא חוץ לתחום, כי רובם ככולם לא יוצאים מחוץ לעיר, אלא מברכים בתוך העיר או בתוך הגינות והחצרות שנמצאות בתוך תחום היישוב. אז אין לנו חשש. טלטול הסידור גם כן מצד שא' רק את הברכה מספיק לומר, ב' גם אלה שאומרים, גם אותם שאומרים את כל המזמורים, כמו אהבו לשם בני אלים והללו את השם מן השמיים ושיר המעלות וכו' וכו' ולשם ייחוד, אז בדרך כלל רוב היישובים שלנו הם כן מוקפים בעירוב תקין ואפשר יהיה לטלטל. נשארה רק שאלה אחת, שחכמי המקובלים קצת החמירו בזה, ויש בזה גם ויכוח מאיזה טעם. מדין בורר, מה הבורר יש כאן? כיוון שעל ידי הברכה הזאת ידוע, מתקנים ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ומתקנים את הדומם, הצומח, החי והמדבר, וארבעתם רמוזים בברכה. ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם שלא חיסר בעולמו כלום, זה מדובר על הדומם. יש ימים ונהרות, אגמים, הרים וגבעות וקעות בלי סוף. אחר כך שלא יסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות, זה כל סוגי בעלי החיים, המעופפים, הרמסים, החיות, הבהמות, העופות, כל הסוגים למיניהם. ואילנות טובות זה שוב כל סוגי הצמחים, לענות בהם בני אדם, הנה סוגי בני אדם, יש אנשים שונים ומשונים בעולם, כל אחד עם שיטה אחרת, עם נטייה אחרת, עם טבע אחר, עם מזג אחר, עם כוחות אחרים, אז זה השבח לקדוש ברוך הוא. ואז ידוע שבחודש ניסן, כך מפורש בזוהר הקדוש, שבפרשת אמור, שאז הנשמות שמגולגלות בדומם, צומח, חי ומדבר, הן נתקנות, יכולות להתקן, ולכן אז כל הבריאה, אנחנו רואים איך היא מתעוררת. מי שיצא היום בדרכים או בשדות, רואה איזה צמחים יפים, איזה אילנות פורחים, איזה בריאה מדהימה, ואפילו בעלי החיים מתחילים להתעורר, אלה שישנו בתרדמת החורף, יוצאים מקניהם ומחילותיהם ויוצאים החוצה. אז אם כן, איפה? זה ימים שבהם למה זה קורה, אומר הזוהר, כיוון שאז נתקנים הנשמות, וכך כותב רבנו הארי באורך, אז מי שירצה יעיין בספר פסח בציון, גם באגדה שיצאה, זיכה אותנו השם יתברך שהשנה יצאה לספר בציון, ושם מוזכר גם העניין הזה שהדומם, הצומח, החי, המדבר, אותם נשמות שמגולגלות שם, הן יוצאות ועולות ממקום למקום. אם כן יוצא שיש ברירה, למה, מה הברירה כאן? כי אני בורר אוכל מתוך פסולת כאילו, אבל הרי בשבת אין ברירה של אוכל מתוך פסולת, כך שאל רבי אליהו מני, ועל האתר הוא תירץ שיש בשבת מה שאנחנו מתפללים בשבת, אז איך אנחנו מתפללים בשבת, איך מקיימים מצוות בשבת, איך עוסקים בתורה בשבת, מקשים ומתרצים, הרי אתה בורר. אז הוא אומר, אתה בורר בשבת אוכל מתוך אוכל, וזה מותר, אוכל מתוך אוכל מותר. אז אם כן, איפה? יש לנו קצת, למקובלים יש קצת בעיה עם הנושא של הברכה הזאת, וחלק גדול מהם, רובם ככולם, טוענים שלא לברך, אז הם באמת מברכים ביום ראשון. זה מקדים למצוות, אבל למעשה, אנחנו מורים לכל בתי הכנסת ולציבור,
כן לברך בשבת, שמי ישכחו, כי יש רבים וטובים שלא יבואו רק בשבת, וגם אלה שבאים בחול, אז הם באים זהר פה, זהר שם, ומפוזרים בכל מיני מקומות, וישכחו, והם לא זוכרים, ואין מי שידריך אותם לקחת איפה יש אילנות, כן יש אילנות, כן מברכים על האילנות הללו, או לא מברכים, לכן טוב יעשו שלציבור הרחב כן ייתנו להם לברך בשבת, אבל המדקדקים באותם ששומרים על הגחלת, כמו שאומרים, ישמרו את עצמם לאחרי שבת ביום ראשון, יש כאלה גם יוצאים במקומות מסוימים מחוץ לעיר, ומברכים שם, שם יש אילנות של פירות שפורחות, ויוצאים שם לברך, כי כתוב בגמרא, הימן דנפיק ביומי ניסן, נפיק יוצא החוצה. אז כדאי לך תחילה לצאת חוץ לעיר. תודה רבה. תודה רבה וישר כוח לכבוד הרב. ואנחנו עם מאזינה מגוש עציון, שלום לך הגברת. שלום. טוב, כנראה ירדה מהקו. אנחנו נמשיך הלאה לאווירן ממעלות. שלום לך אווירן. שלום וברכה, שבת שלום הרב. שבת שלום. כן. הרב, רציתי לשאול, האם מותר בפי מה שמכונה באומות העולם לבצע המתת חסד בבעלי חיים שאינם טהורים? יש ויכוח גדול בפוסקים מדין צער בעלי חיים. קודם כל יש מחלוקת, רוב הפוסקים סוברים שהוא דאורייתא, יש כאלה סוברים הוא דרבנן. אבל השאלה בצער בעלי חיים, אם להרוג בעל חי זה בכלל צער בעלי חיים, או צער בעלי חיים זה רק להתעלל או לגרום לו צער, כמו מניעת מאכל או כליאה של בעל חי וכדומה. אז יש ויכוח בפוסקים בזה, דעת רוב הפוסקים שכן יש, ולכן גם אסור להרוג, ולכן אין דבר כזה המתת חסד. מתחילים עם בעלי חיים, חס ושלום יכולים לגמור עם בני אדם, כמו שהגרמנים מערורים, ויש עוד כמה אירופים היום שלא חסר להם רשעות, יש היום רשעות בעולם, זה לא רק ברוסיה ובסוריה, אלא גם יש אותו גם באירופה, אנחנו רואים את זה היום, זה בולט מעל פני השטח, ולכן אסור לעשות את זה. אלא צריך לדעת שהנפשות של כולם, כולל בעלי החיים, מסורות בידי מי שאמר והיה העולם, והוא ברצותו נוטל את הנשמה וברצותו משאיר אותה. כך אמר רבי חנינה בן תרדיון, להבדיל לפני פטירתו, כשהוציא אותו להורג הרומאים הארורים והעלו אותו באש, אז אמרו לו תלמידיו, רבנו פתח פיך ותיכנס האש לתוך הפה והוא יישרף, אמר להם שלא, עד שיקחנה יתלה מי שנתנה לי. אסור לאדם לגרום שהוא ייפטר יותר מהר ממה שצריך, והשם יגזור עלינו גזרות טובות, נשמע ומתבשר בזרות טובות ושעות ונחמות. אמן ואמן, תודה לרב. ואנחנו עם שמעון מבני ברק, שלום לך שמעון. שלום כבוד הרב. שלום, שבת שלום. רציתי לשאול אם יש בעיה להלביש בגדים ניטרליים וגופיות שבת לבשה אותם, להלביש אותם לדם. האמת שהשדה חמד דן בשאלה הזאת, והוא כותב שעיקר הטעם שלא יהיה כלי גבר על אישה, שיהיה הפרדה וזהות, שאנחנו נוכל לזהות זה גבר זה אישה, ולכן גם בכל מנהג שאישה נוהגת הגבר אסור לו לנהוג באותה מנהג, כמו גידול שיער, כמו מריטת שיער ועוד כל מיני דברים נוספים אסור לעשות, וכן לאישה לא תישא כלים שגבר נושא עליה. אז מהפשט משמע שהמדובר בבגדים שאדם יוצא בהם החוצה, שלובש אותם בחוץ, אבל לא בבגדים פנימיים. נכון שיש בספרי הסגולות או ספרי הקבלה, לא של רבנו ארי אני מדגיש, אבל יש שלא להלביש ילד או תינוק בשעה שנולד בבגד או בכיסוי שכוסתה בו בת, אבל לא מקפידים בזה, לא צריך להקפיד בזה, אבל כדאי לייחד
אבל לומר שזה מזיק או שזה אסור, אין בידינו לומר כן. תודה רבה. תודה וישר כוח לכבוד הרב. אנחנו עם מתניה מבאר שבע. שלום לך מתניה. שלום כבוד הרב. שלום שלום. רציתי לשאול, אשתי עובדת בבית חולים, היא אחות במחלקה שיש שם גם כן חולים סיעודיים. כן. עכשיו, היא שאלה על מציאות שבה חולה מבקש ממנה שהיא צריכה לטפל בו, להביא לדבר איסור, אוכל, נגיד בשר וחלב או דברים כאלה. מה היא צריכה לעשות והאם יש פה בעיה שלפני עיוור? בהחלט יש בעיה. זה לא לפני עיוור, אבל מסייע בידי עוברי עבירה. כיוון שאם היא לא תעשה, מישהו אחר יעשה. אז לפני עיוור יש רק, כמו שהגמרא אומר, דקאי ביטרי עברי דנהרה. כלומר, אם אני לא אתן לו, אם אתה לא תן לו, אז אף אחד לא ייתן לו, אז יש איסור לפני עיוור, שזה דאורייתא. אבל מדרבנן יש בכל מצב, מסייע בידי עוברי עבירה, אז אם היא יכולה שתתחמק, או שתטיל את זה על אחות במשמרת, אחות אחרת במשמרת, שהיא תעשה את זה במקומה. זה עדיף. אותו דבר בשבת, למשל אם הם מבקשים להבעיר להם אש או להדליק להם את האור או לחבות, יש מקרים שמותר, אבל, או בשינוי מותר, אבל יש מקרים שזה סתם, הוא עושה את זה בשביל שמתחשק לו, הוא צריך, הוא רוצה לקרוא עיתון פתאום, הוא רוצה, אני יודע מה, זה לא קשור למצב הרפואי שלו. אז במצב כזה להתחמק, לנסות להתחמק באיזו צורה. תודה רבה. תודה רבה, תודה לשואל. כבוד הרב, כמובן שבת הזו שבת מיוחדת לעניין הוצאת ספרי תורה, גם פרשת שבוע, גם ראש חודש וגם שבת החודש. אולי הרב בעניין הזה כמה מילים, בבקשה. כן, השבת מוצאים שלושה ספרי תורה, שהם הראשון קוראים בחומש ויקרא, פרשת ויקרא, מתחילים השבת את החומש. בשני קוראים ראש חודש, זה בפרשת פנחס, קוראים את הפסוקים ביום השבת ובראשי חודשכם. בשלישי קוראים בפרשת בו את הפסוק, את הפסוקים, איפה שכתוב וידבר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים למור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, את כל הקטע שיש שם בחומש. וההפטרה היא הפטרה של שבת החודש, ולא הפטרה לא של ראש חודש ולא כלום. אפשר בסוף ההפטרה להוסיף פסוק ראשון ופסוק אחרון של ראש חודש, כה אמר השם השמיים כסאי, וכן הפסוק האחרון, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו. אז אלה, זה הסדר. עכשיו, יש תמיד מבוכה מה עושים עם הקדישים. בהלכה מוזכר שבספר הראשון לא אומרים קדיש, בספר השני של ראש חודש אומרים קדיש, ובשלישי כן אומרים. אז עוצר, יש לי שני קדישים. אבל צריך להדגיש שכל הסיבה שלא אומרים בספר הראשון מה שכתוב בהלכה שלא אומרים בספר הראשון, הוא מפני שעלו בו רק שישה עולים, כי כך היה המנהג הקדום, ועד היום יש בתי כנסת שמקפידים בזה לא להעלות עולים נוספים, אלא נטו, כמו מנהג בית אל, נטו את השבעה עולים. אז השישה עולים עולים בספר הראשון, והעולה השמיעי עולה בספר השני שהוא ראש חודש, ואז הוא אומר קדיש. אבל עינוי יצויר, וזה מצוי מאוד בפרט בשבתות שיש בהן שמחות, ואו יש אורחים או רוצים להעלות אנשים נוספים, ובפרשת ויקרא בספר הראשון כן הוסיפו, ונטו עלו שם שבעה עולים כשרים, אני מדגיש כשרים, שהם שומרי שבת ושומרי מצוות, עלו שבעה עולים, ואפילו יותר. אז כן, האחרון כן אומר קדיש, מפני שהקדיש בא שסיימנו את חובת היום. חובת היום היא שיעלו שבעה עולים, כי כל שבת נתקן כך, כגמרא מביאה. הגמרא אפילו שואלת, השבעה עולים כנגד מי? מביאה כמה דוגמאות, שבעה קולות שניתנה תורה, וכן, אז זה הדרך. אז יש לנו שבעה עולים נטו, עלו, כן אומרים קדיש. בספר השני גם יאמרו קדיש, כיוון שזה ספר בפני עצמו, וגם זה חובת היום. זה... הקדיש לא בא על הספר תורה, צריך לדעת, אלא הקדיש בא על חובת הקריאה.
וכיוון שבספר הראשון הייתה מילנו את חובת הקריאה במצב שכן קראו שבעה עולים, אז כן אומר קדיש. וכן בספר השני, מילנו את חובת הקריאה בזה שקראו בפרשת ראש חודש, אז כן אומרים קדיש. והוא הדין בספר התורה השלישי, שקראו בו פרשת החודש, כן אומרים קדיש. עכשיו, ישאלת שאלה, מה עושה בית הכנסת שיש להם רק ספר תורה אחד? זה מצוי בהרבה מקומות. נשאלנו את השאלה הזאת. מצאו כמה ספרי תורה שהם לא קשרים. בדקו אותם, והם לא... אסור להוציא אותם, אסור לקרוא בהם, זה ברכה לבטלה. אז הם מוצאים רק ספר תורה אחד, אין מה לעשות. בספר תורה הראשון יקראו ויקרא, ויגללו אותו חזרה לפרשת, סליחה, קדימה, לפרשת פנחס, ששם קריאת ראש חודש. אחר כך יצטרכו לגלול אותו שוב אחורה עד פרשת בו, שזה בספר שמות, תחילת ספר שמות, ושם יקראו את פרשת החודש הזה לכם, ראש חודשים. עכשיו, במקרה כזה, שוב פעם, אנחנו עוזרים לאותה שאלה. כן יש קדישים, כמה קדישים? תלוי כמה עולים עלו. עלו שבעה עולים, אומרים קדיש. אחר כך קראו את קריאת ראש חודש, אומרים קדיש. קראו את קריאת פרשת החודש, אומרים קדיש. אז זה לא תלוי בכמה ספרי תורה יש לי, אלא תלוי כמה קריאות קראנו. וההפטרה בהתאם, ולא לשכוח, מוסף של ראש חודש. יש לנו גם הלל, הלל בלי ברכה, ומוסף של ראש חודש. רק החזנים יזדרזו, והגבאים בבקשה יקצרו במספר העולים, כדי לא להלאות את הציבור ולא לעשות תורך ציבור, לא להאריך יותר מדי בתפילה. תודה רבה. שר כוח חזק וברוך לרב. אנחנו עם מאזין אחרון כמעט, מיכאל מקריית גת, נראה אם נספיק, בבקשה. שלום כבוד הרב. שלום, שלום. יש לי שתי שאלות, אני מקווה לעשות אותו קצר. שאלה אחת בלבד. בבקשה. כושר קידוש, קניתי כושר קידוש עם כל השמות של המלאכים, אחי דקר וכל אלה, והרב שלי אמר לי שאמרת שיש בזה איזה עניין, שהרב אמר... אנחנו לא משתמשים בזה, כי א', אני לא יודע אם זה בכלל חריטה, כי זה רק נקודות נקודות, אז אין שם שמות בכלל. ב', זה לא נאמנות למקור, אני אגיד את זה בלשון עדינה, כי במקור כתוב שצריך שהסגולה הייתה לכתוב אותו על קלף, סליחה, ולמחוק את הקלף ביין. כמובן בשבת לא עושים את זה, אבל לא שזה חרוט על הקוס. זה לא נקרא, זה לא נעשה שום דבר בזה, אז אין בזה שום תועלת. סתם חבל על הכסף. כדאי לקנות קוס רגילה של קידוש ולקדש ולשמוח ולקדש את השבת כמו שצריך. לא לשכוח השבת בברכת המזון, יוצא והחליצנו, וגם יעלה ויבוא. את שניהם בברכת המזון, ובתפילה כמובן יעלה ויבוא מערבית עד מנחה שלמחר. שיהיה חודש טוב. חודש טוב, ואנחנו נשמע עוד מאזין בעילום שם מהדרום, בבקשה בקצרה. שבת שלום כבוד הרב, וחודש טוב. שבת שלום, חודש טוב. מיודענו, בבקשה, בכבוד. רציתי לשאול כבוד הרב, לפני כמה עשורים, לא היה את כל הקשרויות, את כל הבדצים, והיה פסח ממש שמרגישים אותו. היום שיש כל כך הרבה בדצים, ויש פקפוקים על כאלה ואחרת, האם הרב יכול לחוות את דעתו? אנחנו נמנעים מלאכול כל מיני מוצרים מתועסים, וכדאי גם להגיד את הילדים לאכול, להגיד להם בפסח אנחנו אוכלים רק בריא, אנחנו אוכלים אגוזים, שקדים, הספרדים מותר להם לאכול גם בוטנים, בקיצור, לא חסר היום, יש מלאי כזה נפלא של אוכל טבעי שברא אותו הקדוש ברוך הוא ולא מתועס, שאני לא יודע כמה מוצרים, כמה מרכיבים מסוכנים ביותר לבריאות. דיברנו על זה כבר לפני ט"ו בשבט, ושוב אנחנו מזכירים את זה עכשיו, כמה שפחות אוכל מתועס זה הרבה יותר בריא, זה מונע מחלות קשות ומשונות מאוד.
לכן זה ריבוי החולים שיש היום, זה כתוצאה ממאכלים גרועים שאנשים אוכלים. אז בבקשה לאכול בריא. תודה.